ישר ללב. וכעת סיפורים מרתקים של שלושה יוצרים היוצאים לאור. כל אחד מהם יחשוף מיד סיפור שלא סיפר מעולם. והפעם אנחנו מארחים שלושה שנזכרים בשורש של כל אחד מאיתנו. אברהם כץ עוז, כצלה בפי חבריו, השר בדימוס, שחוזר לרגעים האחרונים של אמו, הציירת הנודעת ציונה טאג'ר. גליה שכטר, האומנית, האוצרת, המטפלת באומנות, המתמודדת עם מות אביה בילדותה, בעזרתה של היצירה. סרג'יו מרצ'בסקי, הדוקטור, הפסיכיאטר, הפסיכותרפיסט, המגלה את סודות הטיפול באמצעות פעמון הזכוכית. שלום, שמי אברהם כץ. לימים החלפתי את שמי לאברהם כץ עוז. נולדתי ב-1934, היום אני בן 80, בתל אביב, תל אביב שהייתה אז קטנה, לאימא שלי, ציונה טאג'ר, ציירת, ידועה, משפחה ספרדית, ולאבא שלי מרדכי כץ, חלוץ, שעבר מאלכסנדריה לישראל בשנות ה-20. בגיל 6, אחר ההפגזה האיטלקית על תל אביב במלחמת העולם השנייה, שלחו אותנו ילדי תל אביב ואני איתם לגבעת השלושה בתור ילדי חוץ, כדי שהפגזים לא ייפלו עלינו. והייתי שם מגיל 6 עד גיל 8-9, חזרתי לתל אביב. הייתי בתל אביב, למדתי בבית הספר, בית החינוך לילדי עובדים. לאחר מכן הלכתי ללמוד חקלאות בבית הספר החקלאי בפרדס חנה. ולאחר בית הספר החקלאי פרדס חנה, יחד עם גרעין התנועה המאוחדת, הלכנו להקים קיבוץ בנגב על גבול רצועת עזה. 1953, בחודש יולי, יחד עם חבריי, הגענו להקמת הקיבוץ, קיבוץ נחל עוז, 600-700 מטר מגבול רצועת עזה. הייתי מזכיר הקיבוץ ומשם עברתי להיות מזכיר איחוד הקבוצות והקיבוצים. בשנת 78 הייתי שר חקלאות. היום אני יושב ראש המועצה לארץ ישראל יפה, עוסק בסביבה, מחבר את זה להמון דברים, כולל ציור. מאז שאימי נפטרה ב-1988, לפני זה לא העזתי לצייר, ומאז אני מצייר וכל שנה עושה גם תערוכה, ומקווה שהחברים, הידידים אוהבים את זה, אין לי התיימרויות יתר בנושא, אני פשוט אוהב את זה. את דמותה אני זוכר, הזיכרון אולי הכי משמעותי, היא נפטרה בגיל 89, ב-1988, כשאני הייתי שר חקלאות. והיא הייתה במלוא חושיה עד פטירתה. ואני זוכר כשהיא נפטרה, ובאתי עם הנכד שלי, עם הבן שלי, הנכד הגדול שלה, והיא נפטרה על המיטה בשקט, וגור, הבן הגדול, הניח ורד אדום על יד ראשה, ובזה נפרדתי ממנו. היחסים שלי עם אמא שלי, היו יחסים מעורבים מאוד. כי היא הייתה גם אישה מאוד עצמאית, מאוד יודעת, מאוד עקשנית. הייתה בת למשפחה ספרדית שהלכה ללמוד ציור בניגוד לכל תפיסות העולם של משפחתה והחבורה שלה. למדה בפריז הרבה שנים, חזרה עם האוצרות האירופאים, ואני נולדתי כשהיא הייתה די מבוגרת, בגיל 34 היא הייתה, ואבא, הם נפרדו לאחר מכן, ואני גדלתי או צמחתי עם האימא. היא התגייסה לצבא הבריטי כי כך צריך, היא שלחה אותי לקיבוץ כי כך צריך, כי זאת ארצנו, זו שפתנו. היא הייתה בלוחמי השפה העברית, היא הייתה חברה בארגון
הספרדי הצעיר שלחמה על זכותם של הספרדים בחברה היהודית בתקופת אחרי העלייה שלישית, רביעית, חמישית. מה אמרתי לה? היא תמיד רצתה שאני אעשה ביקורת על התמונות שלה. היא הייתה גומרת ציור, הייתה אומרת, אברמי, במי, תגיד מה? אמרתי לה, אמא, את בטוחה שאת רוצה שאני אגיד לך מה דעתי? כי לא תמיד, אמרתי לה תמיד את האמת, אבל לא תמיד אמרתי לה. אמרתי לה, זה לא מוצלח, כאן חסר לי, כאן זה וכו'. זאת אומרת, החיים שלנו היו חיים מלאי תוכן. אנחנו התווכחנו על נושאים פוליטיים, אנחנו התווכחנו על ארץ ישראל, אנחנו התווכחנו על זכותנו ההיסטורית, והיא לא הייתה אישה קלה. והיא, בכל מקום שהיא הייתה, היא נאבקה על זכותה ועל הצדק שלה. מיד הסיפור שלא גילה מעולם. מה עושים? שמים את מכונות העירייה והורגים? הם ישימו את הנשים והילדים קדימה, מה שעושים עכשיו ברצועה. מה עושים? יורים או לא יורים? שלום, קוראים לי גליה שכטר. אני עוסקת בקשר בין המילה הכתובה לדימוי הוויזואלי, בציור, באמנות פלסטית ובכתיבה. המתח הזה בין המדיות, הקשר ביניהם, מרתק, מרגש. אני באופן אישי, ברגעים מתוך החיים שלי, בראתי את השפה הזאת, רגעים שקרו ו... בחוויות שלי נתנו לי בעצם את הכלים לחבר את הציור עם הכתיבה, להפוך את החוויות שלנו ולנסח אותם לאומנות, לנסח אותם לשפה. הקשר הזה שמעצים, שמרגש, שבונה דרמה, לשם אני פונה גם כיוצרת וגם כאוצרת. לשם אני מתבוננת. אני חושבת שרגעים שקשורים לילדות שלי, ממש ככה לתמונות בתוך, שאני רואה ילדה משקה פרחים, ובתוך זה מציאות שנכנסת. אני לא יכולה לנתק את זה ממה שקורה עכשיו. אני חושבת שהסתירה הזאת של הרגע התמים של הילדה שמשקה את הפרחים והסכנה. ורגעים כאלה היו לי גם כילדה וגם כנערה וגם היום. אם אני אהיה קונקרטית, אני חושבת שזה יכול להיות תמונות ילדות כמו פרחים ותמימות וצבעים ואור של זיכרון ושקט עם סוס עם דהירה, עם עוצמה. כל הסתירה הזאת בין התמים לבין הזה. אם זה רגע של אובדן, אני איבדתי את אבא שלי שהייתי צעירה. הייתי בת 14. נפטר ממחלת לב אחרי ש... אביו נפטר לפני סבא שלי, שהיה ראש מועצה של זיכרון. אז כל הסתירה הזאת היא בין השקט, התמימות, המעטפת שעוטפת את הילד, לבין המציאות שחודרת בכל מיני רבדים. זה גם מה שמעסיק אותי היום, אגב, וזה התחיל מאז. זה קרה בפתאומיות. זאת אומרת, סבא שלי היה אדם מבוגר, שכבר היה ככה בתפקידים ציבוריים שאני עצמי ניזונתי מהם כילדה, ואחר כך הם היו לי להשראה, ואחרי יומיים שאביו נפטר, הוא נפטר, אבא שלי. לא נפרדתי ממנו, כי זה היה בפתאומיות, אבל במהלך השנים איבדתי את זה, והרבה באמצעות השירה. כלומר, יכולתי לבטא דרך השירים שלי את הרגעים האלה. והרגעים האלה שבוטאו באמצעות השירה, הם בעצם הפכו למשהו של נוכחות, ובדרך הזאת הם החזירו לי את הכוח או את החיות שנלקח מהאובדן. זאת אומרת, שהיום אני מרגישה מהמקום הזה מלאה ולא חסרה. יכול להיות שזה זווית ש...
אני מביאה מעולם התרפיה כאילו של הריפוי, אבל היום האומנות והתרפיה הם משיקים אחד לשני באופן שגם במחקרים קשה להפריד, וגם במאמרים וגם בשיעורים באקדמיה קשה להפריד בין הזיקה, בין התרפיה לאומנות ובאומנות. אז כיוצרת, עבורי זה היה ריפוי, למרות שזה על מדפי האומנות. מיד, הסיפור שלו גילתה מעולם. אני לא יודעת כמה יודעים את זה, אבל יש לי מגירות של מגירות של מגירות של מגירות. ישר ללב, מיד הסיפורים שלא סופרו מעולם. אני לא יודעת כמה יודעים את זה, אבל יש לי מגירות של מגירות של מגירות של מגירות. מה עושים? שמים את מכונות העירייה והורגים? הם ישימו את הנשים והילדים קדימה, מה שעושים עכשיו ברצועה. מה עושים? יורים או לא יורים? עכשיו, סרג'יו מרצ'בסקי, הדוקטור, הפסיכיאטר, הפסיכותרפיסט, המגלה את סודות הטיפול באמצעות פעמון הזכוכית. שלום, שמי סרג'יו מרצ'בסקי, אני פסיכיאטר, מטפל התנהגותי קוגניטיבי, מנהל מרפאת היבטים במחלקת אשפוז יום בבית חולים באר יעקב. לאחרונה פרסמתי ספר שעוסק בתחום הטיפול ברגשות, ובהקשר הזה הייתי רוצה לספר לכם על רגשות ופעמון זכוכית אחד מאוד מיוחד כהדגמה של דברים שאנחנו עושים בחיים המקצועיים שלנו. אני מנהל אשפוז יום בבאר יעקב גם, שם אנחנו עושים טיפולים מאוד אינטנסיביים. אנשים באים כל יום, 5 פעמים בשבוע, במשך שנה, שנה וחצי. אז הייתה לנו מטופלת שמשך שנים הייתה מאושפזת בבתי חולים פסיכיאטרים, מתנהגת מאוד מוזר, בורחת, צועקת, מדברת לא לעניין. הטיפול כך היה מאוד מורכב ומאוד מוצלח בסופו של דבר. כי היא הבריאה לגמרי, לא לוקחת שום תרופה, לומדת מקצוע טיפולי, מנהלת חיי זוגיות שלמים. לתוך כל זה היה רגע שעשיתי לה ביחד טיפול טכניקות הרפאיה ודמיון מודרך, שהכנסתי אותה כאילו לפעמון של זכוכית שמגן עליה מפני התקפות של הסביבה. משהו קשור לטראומות שעברה בחיים. ולמחרת היום היה איזה שינוי מאוד גדול, לא יודע אם במקרה או שלא במקרה. אבל הייתה חוויה מאוד חזקה גם בשבילי, שאני מאוד עוזר למישהו, שיוצר שינוי מאוד גדול, של שינוי חיים לכיוון אחר לגמרי. הפעמון הזכוכית הזה, השתמש בו הרבה מאז. הרפאיה, אתה דמיין שאתה באיזשהו מקום, ואתה מגלה פתאום שיש מסביבך פעמון זכוכית, בגודל שאתה תבחר, שיכול להיות חדר שלם, שכונה שלמה, מה שתרצה. ובתוך הפעמון הזכוכית, בצד שלך, אתה יוצר את הסביבה שהכי נעימה לך, הכי טובה בשבילך. יהיה מאוד מעניין לראות מה תבחר לשים בתוך הסביבה הבטוחה, האישית, המושלמת שלך. האם יהיה מקום בחוץ, גינה, או בתוך דירה? מה יהיה הראות שתבחר לשים בה? האם תרצה להיות לבד או שתזמין מישהו להיות באותו מקום? אחרי שבונים את הסצנריו הזה, אתה רואה שפעמון הזכוכית הזאת יש לו תכונה מאוד מאוד חשובה, שהוא לא נותן להיכנס לתוך העולם האישי הבטוח שלך שום דבר שאתה לא רוצה בו, שום דבר שיכול לאיים עליך.
גם אם אתה רוצה שייכנס, הפעמון ידע להשאיר בחוץ את אותם הדברים שרצוי שישארו בחוץ. אתה יכול להרגיש במרחב הבטוח הזה את הרגשה של שליטה, של נעימות, את התחושות שכל כך רצית בהם לאורך כל כך הרבה שנים. ואתה גם יכול לראות מה מתרחש שם בחוץ, מבצד השני של הפעמון, אבל לדעת שהפעמון שומר עליך. ולקצר סיפור ארוך, בסוף אתה יכול, בתהליך ההתעוררות, להשאיר אצלך גם את התחושות של ביטחון שהרגשת בצד הזה של הפעמון, גם את תחושת ההגנה שהפעמון מספק לך, ופעם הבאה שאמא שלך תבלבל לך את המוח, תדמיין שהיא בצד השני של הפעמון, ואתה לא חייב לעשות מה שהיא רוצה ממך, או אבא או מי שלא יהיה. או הזיכרונות, או... זה היה רגע מאוד חזק. ועוד אלף, עוד אלף רגעים כאלה. חושב שהמסר הכי חשוב זה שחשוב לעצור, להתבונן ולעצור את האוטומט. יש שם איזה גרף כזה שיש אירוע, שאם אתה מגדיר את הדברים כסכנה ברורה ומיידית, אתה פועל מיד ועושה דברים שפוגעים בך. או שאתה לוקח רגע של התבוננות, ואז פתאום המציאות נפתחת, יש כזה תמונה עם שש כזה קשקושים. אז כאילו ההתבוננות פותחת את המציאות ומאפשרת לנו לראות את הדברים אחרת. גם את עצמנו, גם את מה שמתרחש. חלק מזה במובן הקוגניטיבי, שאני יכול להבין שמה שקורה זה המחשבות שלי, ולא בהכרח שהמחשבות שלי משקפות את המציאות כפי שהיא, אבל גם לראות את החלקים האוטומטיים שמתעוררים אצלי, מה שאנחנו קוראים תבניות תגובה. נניח הילד המוכה או הילד הדחוי, שמגיב דווקא לגירוי הזה ממקור שהוא בכלל לא קשור למה שקורה באותו רגע, אלא ממקור אחר לגמרי. למשל, אתמול היה לנו במחלקה, מישהו דיבר על זה שהשומר בודק אותו בכניסה, והוא מאוד נעלב מזה, ולמה רק אותי בודקים, שזה ברור שזה לא נכון. וכיוון שזה היה הנושא שדיברנו, איזה תבניות תגובה מופעלות אצלנו בכל רגע ורגע, ניסיתי לברר איתו במסגרת הקבוצה, ואז התברר פתאום שהוא הרבה פעמים ניסה להיכנס למועדונים, ואף פעם לא היו מכניסים אותו, כי יש לו פרצוף של חשוד, ככה הוא הרגיש, הוא בנה סיפור שלא יודע עד כמה הוא אובייקטיבי, או שפעמיים דחו אותו והוא כבר החליט שאף אחד לא רוצה להכניס אותו לשום מקום. אז הגירוי הזה שהשומר אומר, תפתח לי את התיק, פתאום אצלו פתח את כל העולם, ואז הוא יכול לריב עם השומר ולהגיד, למה אתה עושה לי רק את דיוד אותי בודק, וראיתי ש... או להגיד, רגע, זה מזכיר לי שהייתי נער ולא הכניס אותי למועדונים בגלל המפתח שלי והמראה שלי. אז ההתבוננות, אני חושב שזה מסר מאוד חשוב, שבלעדיה לא יקרש כל היתר שהספר מציע. ההבניה הקוגניטיבית המחודשת, ההיכרות על עצמי. דבר אחד שאף אחד לא יודע עליך. שאני רומנטיקן, אבל... אבל אשתי אומרת, אז היא יודעת. הכי רומנטי שעשיתי, מסיבות הפתעה לאשתי, בגיל 60. אפילו בגיל 60 יש עדיין רומנטיקה. לא, לא שלה, גיל 60 שלי. אוי, בואי, הסתבכתי. ממש הרגענו מסיבה גדולה והצלחנו להפתיע אותה לגמרי. באנו לבית של חברים כאילו לשתות קפה, ופתאום הופיעו הנכדים והופיעו כל החברים. זה היה מאוד מאוד מרגש. מה הסיפור שאף פעם לא סיפרת? בשנת 1955.
הייתה לנו בעיה בקיבוץ נחל עוז, אני הייתי אז מרכז משק. הייתה בעיה, היה חשש שאנשי מחנות הפליטים, שטי וג'בליה, הקרובים לעזה, פשוט יקומו וילכו, יצעדו בלי נשק, אבל יצעדו, יעברו את הגבול, לא היה גדר. יצעדו, יעברו את הגבול וייכנסו לבסך הכל 600-700 מטר מהגבול, זה הקיבוץ. ואנחנו עשינו אספה, שתי אספות. מה עושים? שמים את מכונות העירייה והורגים? הם ישימו את הנשים והילדים קדימה, מה שעושים עכשיו ברצועה. מה עושים? יורים או לא יורים? זאת הייתה הדילמה. היו אנשים שהיו נגד, היו אנשים שאמרו, אנחנו צריכים לעזוב את הקיבוץ, אנחנו לא יכולים לעמוד בזה. יותר חשוב ערך החיי אדם מאשר קיומה של יישוב, נקודת יישוב בנחל עוז. התייצבתי בראש הקבוצה בתוך האספה הכללית שאומרת יורים, שמים את מכונות העירייה ויורים, כי זה הבית שלנו, כי זה הארץ שלנו, כי זה התפקיד שלנו, בשביל זה שמו אותנו בנחל עוז, לא בשביל שאנחנו נעשה חיים. והיה לי ויכוח גדול מאוד עם בחור שהלך לעולמו, אבל מוכר לציבור הישראלי, שקוראים לו איתן ברגלס. איתן היה הגזבר של הקיבוץ כשאני הייתי מרכז המשק, הוא היה חבר קיבוץ נחל עוז. ובעקבות זה איתן עזב לפי דעתי את הקיבוץ. הוא אמר, אני איתך לא חי בשלום. אמרתי לו, איתן, זה הדעות שלנו. אנחנו רק מביעים אותם, אנחנו לא עושים הצגות, אנחנו לא פוליטיקאים. זהו, אז אני לא חושב שמישהו יודע על האירוע הזה שהיה ביני לבין איתן. אנחנו היינו מאוד בידידות גדולה מאוד. הרבה שנים. דבר אחד קטן, שאף אחד לא יודע עלייך. מכורה לחוויות. מכורה להרפתקאות, אבל מהסוג של האינטלקט, מהסוג של לחקור דברים, מהסוג של... אבל לא יודעת אם לא יודעים את זה, אבל אני מאוד, זאת אומרת, מאוד סקרנית, מאוד נפעמת ונמשכת לאיסוף של שירה, לאיסוף של חומרים, לאיסוף של ציורים, לאיסוף של צילומים, לאיסוף של אומנות. אני לא יודעת כמה יודעים את זה. ויש לי מגירות של מגירות של מגירות של מגירות.